פרק י' ומלכת שבא שומעת את שמע שלמה לשם אדוני, ותבוא לנסותו בחידות. ותבוא ירושלימה בחיל כבד מאוד, גמלים נושאים בסמים וזהב, רב מאוד ואבן יקרה, ותבוא אל שלמה, ותדבר אליו את כל אשר היה עם לבבה. ויגד לה שלמה את כל דבריה, לא היה דבר נעלם מן המלך אשר לא הגיד לה. ותרא מלכת שבא את כל חוכמת שלמה, והבית אשר בנה, ומאכל שולחנו, ומושב עבדיו, ומעמד משרתיו, ומלבושיהם ומשקיו, ועולתו אשר יעלה בית אדוני, ולא היה בה עוד רוח. ותאמר אל המלך, אמת היה הדבר אשר שמעתי בארצי, על דבריך ועל חוכמתך. ולא האמנתי לדברים, עד אשר באתי ותראינה עיניי, והנה לא הוגד לי החצי. הוספת חוכמה וטוב אל השמועה אשר שמעתי. אשרי אנשיך, אשרי עבדיך אלה, העומדים לפניך תמיד, השומעים את חוכמתך. יהי אדוני אלוהיך ברוך, אשר חפץ בך לתיתך על כיסא ישראל. באהבת אדוני את ישראל לעולם, וישמך למלך לעשות משפט וצדקה. ותיתן למלך 120 כיכר זהב, ובסמים הרבה מאוד, ואבן יקרה, לא בא חבוסם ההוא עוד לרוב, אשר נתנה מלכת שבא למלך שלמה. וגם עוני חירם, אשר נשא זהב מאופיר, הביא מאופיר עצי אלמוגים הרבה מאוד, ואבן יקרה. ויעש המלך את עצי האלמוגים מסעד לבית אדוני ולבית המלך, וכינורות ונבלים לשרים, לא וכן עצי אלמוגים ולא נראה עד היום הזה. והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה אשר שאלה, מלבד אשר נתן לה כיד המלך שלמה, ותפן ותלך לארצה היא ועבדיה. ויהי משקל הזהב אשר בא לשלמה בשנה אחת 666 כיכר זהב. לבד מאנשי התרים ומסחר הרוכלים וכל מלכי הערב ופחות הארץ. ויעש המלך שלמה 200 צינה זהב שחוט, 600 זהב יעלה על הצינה האחת, ו300 מגינים זהב שחוט, 3 מנים זהב יעלה על המגן האחת, ויתנם המלך בית יער הלבנון. ויעש המלך כיסא שן גדול, ויצפהו זהב מופז. 6 מעלות לכיסא, וראש עגול לכיסא מאחריו, וידות מזה ומזה אל מקום השבת, ושניים אריות עומדים אצל הידות. ו12 אריים עומדים שם, על 6 המעלות מזה ומזה, לא נעשה כן לכל ממלכות. וכל כלי משקה המלך שלמה זהב, וכל כלי בית יער הלבנון זהב סגור, אין כסף לא נחשב
בימי שלמה למאומה. כי אוני תרשיש למלך בים, עם אוני חירם, אחת לשלוש שנים תבוא אוני תרשיש, נושאת זהב וכסף, שנהבים וקופים ותוכיים. ויגדל המלך שלמה מכל מלכי הארץ לעושר ולחוכמה. וכל הארץ מבקשים את פני שלמה לשמוע את חוכמתו אשר נתן אלוהים בלבו. והמה מביאים איש מנחתו כלי כסף וכלי זהב וסלמות ונשק ובשמים, סוסים ופרדים, דבר שנה בשנה. ויאסוף שלמה רכב ופרשים, ויהי לו 1,400 רכב ושנים עשר אלף פרשים, וינחם בערי הרכב ועם המלך בירושלים. וייתן המלך את הכסף בירושלים כאבנים, ואת הארזים נתן כשקמים אשר בשפלה לרוב. ומוצא הסוסים אשר לשלמה ממצרים, ומקווה סוחרי המלך יקחו מקווה במחיר. ותעלה ותצא מרכבה ממצרים ב600 כסף, וסוס ב50 ו100, וכן לכל מלכי החיתים ולמלכי ארם בידם יוציאו.